Smolny. Mérite. שימו לב, לא יודע אם קלטתם שביב אמר את זה, בסוף יש F14. טוב, נתן, אני מנסה להיות דבק. כולם באוויר? כן. שתיים זה הבולזאי. מישהו יודע מה לעשות אם התצוגה ב-NFTs היא חלשה יחסית? ניסיתי ללחוץ על כל הלהגבירים בכל הארבע פינות, זה לא עזר. הברייטנס כמה פעמים לוחצים קצת שמאל למטה? חזור שני? כמה לחיצות על הברייטנס בשמאל למטה אמורות ל... לשחק עם המהירות. כן, את זה ניסיתי. טוב, משהו מוזר, לא יודע. שלישיית אדומים מכיוון 290, מרחק כ-150 מייל. בדיקה חמש. וואי, השקט מלחיץ. כאן ארבע ומספר שלוש. אבישי. אבי, אתה איתנו? אבי? חסר משהו ברדיו. אבי שומע? שומע. בפנימית
שים 301.5, לא שומע אותנו. Battle zone. אוקיי, הבנתי אבל שזה 301, לא 301.5. כן, אבל זה מה שגם אני חשבתי. בסדר גמור. אוקיי, קיבלתי. שימו לב מה-F14 שיש באוויר. אמרו שאין F14 היום. ואז גיף אמר שיש. צריכים להיכנס לתוך הטבעת. נתן, אני מציע שאתם תהיו בצד שמאל שלנו, אנחנו נפתח טיפה ימינה בתוך המעגל הזה. קיבלתי. כדי שנשים את האדומים בינינו, אחרת אתם תהיו ממש שורה אורבית. אז אני פותח טיפה ימינה ואתה תיקח שמאל. קיבלתי. כן, ביף. תאשרו לי שכולכם לקחתם סקין ישראלי, כי אתם תראו אותם רק כסקין אפור. כן, לקחנו. הביא לקחנו. שמעתם בחיצוני? אנחנו לוקחים שמאל, לצד שמאל של הטבעת. אין טסים גבוה, 34. כן. אנחנו ממשיכים צפון, נתן, אתם כאמור תיקחו שמאל. קיבלתי. מזכיר שאסור לצאת מהתבנית, מהמעגל ברגע שנכנסתי. נתן, כרגע אני מהלחם בשעה 4. קיבלתי. גובה 27. אני גם כן 27, אז אתה לא ממש מעליי. כן, נכון, אוקיי. מעל אבי. מי מספר 2? אבי הוא 2. אמיר 4? 4. חיובי. 16 אמיר? נכון. קיבלתי. כי חבר'ה, תשברו קצת שמאל, כי אני רוצה שנעשה מלקחיים. נתן, קו עננים 27 וחצי. קחו שמאל מהכיוון 2-7-0, 2-6-0. 2-6-0. תפתחו פלפל. נתן, תיקח ייעוץ קרוב מה-16 השנים שיגידו לנו מה לעשות. עולה לכיוון 270. 270. הולכים למבנה של דדי. קיבלתי. בוא נסגור אליהם, נתן. קדימה. לאן אתם שומרים? הם מולנו.
שים לב, יש עוד שסוגלים למבנה של דדי, אם אנחנו נבוא אליהם במסה, אז יותר חכם לנקות משם, ואלה גם אם יראו בנו מהצד, נוכל להסתובב מהר, מאשר לבוא אליהם באדון. לקבוצה השנייה... יש לי נעילה 37 מייל. עוד דרומית יותר. חיובי, גם לי יש נעילה. פוק 3. פוק 3. נעילות 16. פוק 3. זרקתי נתיקים, שנהיה קל. במגננה זורק גם נתיקים. ויז'ואל עליהם, גובה 27-1. סטיל עליי. אני ירדתי לוודיות. אבישי במגננה. פוקס 3, גובה 2017. אבי במגננה. מטה, אני מכוון אליך. קיבלתי. נגיע ממוכה. דק. פוק 3, גובה 17. מעסיק אותי. טיל עליי. טוב. אבי, אני במקביל אליך מתיישר איתך לכיוונם. אני רואה אותך בבית. קיבלתי. תוצאה ספלש תן אותו פוק 3, גובה 16 פוק 3, גובה 5 גם אני כשאתה הפלת את... מי נשאר איתי? אני עדיין באוויר. אמיר. פוקס 2. פוקס 2. איך עוברים לראות מה קורה אחרי שנפלנו? לך לספקטייטור, תעשה אסקייפ F10, אתה תראה את המפה. Back to spectator, F10? אני לא רואה כלום, אני רואה רק מטוס אחד. כן, יש... זה סמפה עם מידה, עושה זום אאוט וזה סמפה. דעתי, הם הגיעו יותר בוול מאיתנו, ואנחנו הגענו שורה אורפית, ואז היה להם קל יחסית.
דעתי הנקודה העיקרית זה לבוא כולנו בוול. זהו, נפלתי גם. מה אתה חושב, שמש? שמש, מה אתה חושב? אני מצטער, אני לא איתכם, היה לי פה איזה טלפון. מה אתה אומר? לדעתי הטעות העיקרית זה שבאנו שורה אורפית ארוכה, כולם שורה אורפית אחת גדולה, והם הגיעו וול, ואני חושב שאנחנו צריכים להגיע וול גם. לדעתי זה המובן. אנחנו פנינו לאחור, הם לא פנינו לאחור. לא, לא. מה היה ושי? איבדתי ראייה. מישהו יודע מה המצב? אני ב-F10 לא רואה כלום. אחד... זהו, נגמר. זהו, כולם נשארו שני אדומים, כל הכחולים נפלו. יפה מאוד. נפלתי להם גם, עכשיו. אחד נפל גם אצלם. לא, הרבה נפלו, נשארו רק שני אדומים. הוא הפיר אותי על שטויות. אוקיי, ויף, נעשה עוד אחד? הוא הפיר אותי, אני פשוט משכתי חזק ובואו. אתה רואה הרבה סיכון נגד שלושה, אבל היית בצד הדור. אוקיי, להחליף צדדים.